אז הכנתי לנו סיכום של העסקה, ככה נעשה עליו איזשהו case study. הנכס שלנו ביוקליד, אוקיי? המחיר קנייה שלנו זה $102,000. סך כל העלויות שיפוץ שהיו לנו זה 11,225. עלויות סגירה, כאילו כל מה ששילמנו לטייטל בקלוזינג, $700. אז אנחנו ב-all in של 113,925. שווי הנכס שאנחנו בדקנו עם הקומפסים, תכף אני אראה אותם, הוא $145,000. היה לנו קומפסים קצת יותר גבוהים, אבל הלכנו על משהו שהוא עדיין יחסית זהיר. אוקיי, תכף אני אראה את הקומפסים, יש קומפסים שהם גם ב-160. הרווח הון, זאת אומרת, המחיר שלנו, המרחק שלו ממחיר השוק, הוא 22.5%. אוקיי, יש לנו, זה לגבי שווי העסקה ביחס למה ששילמנו עליה. מעבר לזה יש לנו את הרווחים שלנו השוטפים, אחרי הקנייה בעצם כשאנחנו מזכירים את הנכס. אז יש לנו שכירות חודשית שהצלחנו להשיג ב-$1,350, יש את הארנונה השנתית של $2,500, ויש לנו את ההקצאות בית ריק, בעצם זה 10% שאנחנו שמים בצד למקרה שהבית ריק, או שהבית דורש תחזוקה, כמובן אין בית שלא דורש תחזוקה. יש לנו את הדמי ניהול שאנחנו משלמים לחברת ניהול, של 10%, ואנחנו בחישוב הזה מגיעים לתשואה שנתית נטו של 8.7, ויש הביטוח טיפה יותר יקר, זה אולי יהיה טיפה פחות מ-8.7, אבל... כן, בסדר, ויש לך גם את ההשמה וכל זה. זה שנה ראשונה, זה קצת פחות. בדיוק. זה הנכס, אני קצת אראה תמונות שלו מבפנים. אז זה הבחוץ שלו, יש לו לוט יחסית גדול, עם גינה אחורית, גינה קדמית. זה הסלון. זה עוד לפני השיפוץ. כן, זה עוד לפני ששיפצנו אותו. הרצפת ויינל. לא היינו צריכים לעשות בו הרבה, בעיקר תיקונים מקומיים של חלק מהדברים, את המנורות האלה שהחלפנו, את השטיחים שניקינו, כל מה שקשור באמבטיה, הורדנו פה את המדפים האלה, את הגזעים, כל הסיפור. רוב העבודה שלנו הייתה בגראז'. זה האוטו גם, לא שם האוטו, יותר. והציצים, אבל כן, סך הכל הבית היה יחסית יפה. אני מראה קצת את הקומפס. אז הקומפס, מה שאנחנו באמת מנסים למצוא זה עסקאות מהזמן האחרון, אנחנו רואים שהם לפחות מהחצי שנה האחרונה באזור, כן? 260, אנחנו גם, הנכס שלנו ב-242, אז זה כמה רחובות ממנו, הוא קיבל שמות של 146. יש לנו פה נכס שנמכר ב-$160,000, באותו גודל, כן? הסקוואר פיט שרשום שם זה לא הסקוואר פיט באמת שהוא ליבבל, הוא 1,200, גם שלנו הוא סביב ה-1,200. זה הנכס מבפנים, אז המטבח שלו קצת יותר חדש נראה לי, יש לו גם אפליינסים חדשים, גם לך יש אפליינסים חדשים. הרצפה במצב הרבה פחות טוב, לנו זה רצפת ויינל הכל, פה זה שטיח, שזה הרבה פחות שווה. האמבטיה פה שופצה, נראה שיש פה טיילס חדשים, אבל אנחנו לא רחוקים לדעתי במצב הבית, לדעתי אפילו קצת יותר טוב. גם הבית בחזות שלו יותר יפה. יש לנו פה עוד קומפס ב-155, גם 3.2, וגם זה לא 2,000 סקוואר. זה לא על האדמה. זה גם יוצא סביב ה-1,200 מעל האדמה. גם הבית בחזות החיצונית שלו לדעתי פחות יפה. גם המטבח שלו, אפשר להגיד אותו דבר, אולי קצת פחות. האמבטיה שלו לדעתי הרבה פחות. והוא קיבל $155,000. וזה היה מתי? ב-17.5. אוקיי? ופה יש בית שהוא יחסית, הקומפס הוא יחסית ישן, הוא מלפני שנה. אני מאמין שאם זה היה נמכר בזמן האחרון היה נמכר ביותר. גם יש לו פחות אמבטיה. וגם הוא 3.1 בדיוק. אבל הוא יפה, כן? בחוץ שלו הוא יפה. יש לו הטאץ' גראז' שזה גם נותן ערך. הגראז' מחובר לבית. אבל כל הבפנים שלו לא משופץ בכלל. כאילו זה בית שאפילו לא מתאים לסחירות, צריך לצבוע אותו לפחות.
להתאים אותו, להפוך אותו קצת יותר מודרני, רצפה בטוח, כאילו זה בית שדורש עבודה. אז אני די בטוח עם $145,000, אולי יותר אפילו. ואולי אפילו יותר, על סמך מה שאני רואה, והשכירות מדברת בעד עצמה, זאת אומרת זה מה שכבר קיבלנו, זה היה הערכה פחות או יותר מההתחלה, באמת אחלה עסקה, זהו. אני אגיד לך את האמת, כאילו, זה חידד לי המון, המון דברים, כאילו, אני יודע הרבה יותר ממה שידעתי לפני, כאילו, עכשיו אני יכול לדעת גם על הנכסים שלי השניים בג'ורג'יה. גם דיברתי על זה עם אבא שלי, אז בכל מקרה הייתי רוצה גם נגיד את הנכס הבא לעשות גם איתכם. העניין של המציאת נכס וזה, זה באמת הדבר הכי קשה פה, כאילו, ברור זה כל שהשיפוץ העניין. וזה, זה משהו שאתם גם הרבה סבלנות אבל זה טכני לגמרי, כאילו אתה תשפץ פעמיים, אתה תבין איך עושים. כן. מה שצריך להבין, זה כשמישהו מביא לך עסקה, אתה מצליח להבין את המספרים האלה, ואתה יודע שהם אמיתיים. כי אני יכול על האקסל הזה, לרשום מה שבא לי. אני יכול לרשום לך, אני לבד לא, 190. לדעתי לא הייתי מצליח להוריד את זה מ-107 ל-102. כל המספרים שאמרתם יצא בול, כאילו. לגמרי. אמרתם, אנחנו נוריד אותה ל-102, אני לא יודע, אני אולי הייתי מגזים, הייתי מנסה להוריד אותה לזה, לפחות מ-100, אז אולי זה היה נופל, אבל גם זה, גם עניין של הסחירות החודשית שזה היה בול, כאילו. ארי אמר 1,350, בסדר, ראינו ברנטומטר, אבל זה עניין של ניסיון גם, יש לכם את החוש הזה, נראה שעשיתם את זה כבר הרבה פעמים, אז אתה על המספרים באופן בעיוורון כזה כבר.